שלוש. יום שבת בצהריים כל חמש פחד. כבר חמש דקות לשתיים נודע רוחה. אמא במרבד חותכת מכניסה לסיר. חילוק סיכול. אצבעות עם פיצרוביליה גם בבשמים. אבא, אבא את בני לאור, הוא כבר על חילוק סיכול. יושב לו עם דיוק ומות ובלי דעות. ואם הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בזה סיכול, כי אבא יחפש כפר. לתת פוסטי רכב. החתול על השולחן מרוב רעב טיפסתה. אבא רק בגופיה הוא כל הזמן מזיע. חילוק סיכול. אוי ואבוי אם תוך שנייה האוכל עוד יגיע. אבא עצמאי מאוד הוא כבר על השולחן. חילוק סיכול. יושב בסם בסוף דומות ובלי דעות. זה איך הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בנך. לתת פה סירת לך. לה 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 שלושה זבובים, אחד נשאר באף. חילוק סיכון. ועם הוואמפתיה והאוכל בניסה. אבא עצמני מאוד, לא כמו על הג'אט. חילוק סיכון. יש לסבורים ועוד קדומות, דולי ועוד עולם. ואם הוא יתפרץ עכשיו זה ייגמר בלחי, כי אבא יחפש כפר. לתת פה סטירת לחי. לה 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 ל